אני מתחילה. אני מחברת את הקבל של הטלפון החכם שלי ל-USB, שאחד מה-USB שיש במחשב, דרך סייר הקבצים, כאן, נכון? אני פותחת את סייר הקבצים, ומה אני רואה כאן? גם את המחשב שלי, את הדיסק המקומי, וגם... בסדר? אני פותחת את הנייד בשתי קליקים, פותחת את הטלפון בשתי קליקים, נכנסת לתיקייה שנקראת DCIM. עכשיו פה. כן. הטלפון שבסדר. רוב התמונות שלי, אני לא יודעת למה, לא נמצאים שם בקאמרה שלי. אני לא יודעת, אצלך זה נמצא במקום אחר. זה גם אני, זה במקום אחר. אני נכנסת לקאמרה, כאן נמצאות התמונות שצילמתי בעצמי. התמונות עולות ונטענות עד שהפס הירוק כאן מסתיים. לדוגמה, אני בוחרת את התמונה הזו. בסדר? בחרתי את התמונה הזו. אני הולכת למעלה ללשונית בית ומבקשת העתק. איפה התמונה נמצאת, מרים? אצלי ביד. אצלי ביד. עכשיו, אני פותחת שוב את צייר הקבצים למטה בקליק ימין הפעם, ומבקשת בקליק שמאל לפתוח את תיקיית תמונות. עכשיו שימו לב למסלול. איפה תיקיית תמונות נמצאת? בתוך מחשב. מחשב זה. אם אני אוריד רגע, איפה הקאמרה נמצאת? בתוך דיסים, בתוך פון, בתוך הגלקסי שלי. זה ההבדל בין לקחתי מהטלפון, ועכשיו איפה אני מדביקה את זה? בתוך? כן? עכשיו אני מוודא שאני נמצאת בתוך מחשב זה, בתוך תמונות, ומה נשאר לי לעשות? הדבק. אז הייתי צריכה לעשות הדבק? הנה התמונה, בטח, הדבק זו הפעולה האחרונה. זה לא אומר כלום? מה? אם ראיתי את התמונות במחשב, את ראית אותן בטח? ראית אותן, זה יכול להיות שראית אותן במחשב רק ברמת התצוגה, אבל היית בתוך הטלפון הנייד. אז לא עשיתי כלום? יכול להיות. אני מראה שוב. אני מראה שוב. אני פותחת את צייר הקבצים. בסדר? הולכת למחשב זה, רואה שיש לי כאן את הדיסק המקומי שלי, ויש לי כאן את הטלפון שלי. פותחת את הטלפון, את הפון, את DCIM, וכאן אני רואה את כל התמונות שלי. איפה הן נמצאות? במחשב. אני רואה אותן במחשב, הן נמצאות בטלפון. בסדר? אני רק ברמת התצוגה, רואה אותן במחשב, עדיין לא עשית כלום. עכשיו אני מסמנת את התמונה, קליק, סימנתי את התמונה, מבקשת העתק, ולאן אני הולכת? לסייר קבצים, הפעם בקליק ימין, ובוחרת תמונות בקליק שמאל, ועכשיו הדבק. מהטלפון למחשב. מה שאני ממליצה לך לעשות זה לקחת תמונה אחת, לעשות העתק והדבק, לוודא, לנתק את הטלפון מהמחשב, לוודא שהיא במחשב. תכף אני אכתוב לך מסודר. עד כאן זה ברור? כן. יופי, רגע. הבן שלי תיאר את זה מאוד יפה.